אז אתם שואלים לגבי חרדות. עכשיו, יש חרדות, ואז בן אדם שואל שאלה עוד יותר מעניינת. אומר, הוא מתחיל ללמוד להתפתח במרכאות בנושא הרוחני, ואז פתאום הוא מגיע לחרדות שהוא לא ידע בכלל שיש חרדות כאלה. חרדות קיומיות. ואז הוא מתפלא, וחרדות קיומיות, ואז הוא מתפלא, השאלה מה זה נקרא חרדות קיומיות, אתה תכף תבין מה פירוש המושג. אני פעם היה לי שכאילו... לא. אתה תכף, אנחנו נסביר לך מה השורש, אנחנו נסביר לך מה השורש של המושג חרדה קיומית. פחדתי לחיות, מה קורה פה עכשיו? בסדר, מדהימוי, תכף נבין במה זה נובע. עכשיו, על השאלה היא... כן, יש את זה פרט, עכשיו, על השאלה היא, איך יכול להיות שהתפתחות רוחנית יוצרת חרדות? עכשיו, אני רק רוצה להוסיף שאם היא יוצרת חרדות, זה אומר שזה גם שם קודם. רק זה לא התעורר, עכשיו זה התעורר על המפלצת שעומדת בשער שלא תיכנס. עכשיו, והשאלה היא זה מה עושים וכו' וכו'. אז קודם כל נלך לסוף, למה עושים. אם אתה מבין שכל אחד, אז גם חרדה זה טוב. עכשיו, אם אתה אלוהים, אז יש בתוכך גם את החרדה וגם את הביטחון, יש בתוכך את הכל. אם הכל טוב, אז הכל טוב, אם הכל אחד, הכל אחד, אתה לא יכול להגיד לא, זה טוב, זה לא טוב. כאילו, זה מצד של האחד, זה סגור. זה אם בנית שכל לפני זה, ויש היכולת הכלה. אבל אמרתי, נלך לסוף, אני כבר לך את הפתרון. הפתרון הוא שתבין שחרדה... הוא יקפוץ מבחוץ ולא יעזור כדורים גם לא עוזרים. נכון, וגם לקפוץ ולא יעזור. נכון, אני אומר. עכשיו בואו אני רוצה להבין משהו מסוים. יש לך נגיד חבר, בואו נדבר, יש לך חבר. שוב הרי שהוא התחיל להגיע לפה, זה הוריד לו את החרדות. רגע, שנייה, תן לי ללכת עם הקו. הוריד לו חרדות מסוימות. אה, כן. בסדר. עכשיו, אני רוצה להראות לכם למה זה הוריד לו את החרדות, ולמה זה יוסיף לו חרדות. למה זה שהוא פה, זה עוד יום אחד הביא אותו לחרדות יותר גדולות. ולמה בסוף זה הביא אותו לזה שלא יהיה לו חרדות בכלל. אז איך זה עובד? היו לו אמונות שהוא נאחז בהן. נגיד לדוגמה שבן אדם חושב שיש פה פיל שרוצה להרוג אותו. יש לו חרדה. אז אני אומר לו, אתה בטוח שיש פיל? אולי אין פיל. מה זה עשה? זה שחרר לו את החרדה. הוא קודם היה בטוח שרוצים להרוג אותו. הוא אומר, אולי לא רוצים להרוג אותי. שחרר לו את החרדה. אבל אז כשהוא הולך עם האולי הזה, אולי לא רוצים להרוג אותי, אז זה בדיוק מה שהיא אמרה בפעם הקודמת. היא אמרה, רגע, אבל אז עכשיו אולי גם יקרו לי דברים רעים. כאילו, אם אני כבר לא בטוח בזה אם אני כבר לא בטוח שהרע הוא רע, אז אולי גם מה שאני בטוחה שיהיה לי טוב, גם זה לא יקרה. עכשיו, מה זה נקרא חרדה קיומית? עכשיו, ההתבוננות הזאת, חיפוש האמת, מביאה את הבן אדם להתאמת בעין ובאלף עם הפוטנציאל האינסופי של המציאות. יש למציאות פוטנציאל אינסופי שהוא קיים כרגע. כרגע המציאות יכולה להשתנות לאינסוף צורות אפשריות, וזה יכול להיות כרגע, זה לא ייתנו לך עדכון לפני. כרגע יכול להיות אינסוף צורות. עכשיו, בן אדם ביום יום לא חווה את זה. שהוא הולך ברחוב, שהוא רואה בית, הוא מניח שהבית יעמוד שם. הוא לא אומר, אולי פתאום... לא, בית. אבל כשהוא נכנס למחויב אפשרי סיפורים, אז זה מערער לו את כל האחיזות שלו. כל מה שהוא חשב, דמיין, הכל זה מערער לו. כי זה חופר מתחת לכל מה שאתה בטוח לו. תחת לבית. כן, זה חופר את הכל. עכשיו, מה קורה? זה מביא לך לבן אדם חרדה קיומית. למה? כי הוא רואה את האמת. נכון, המציאות הזאת יכולה בין לילה, בפחות מרגע אחד, למה בן אדם חרד? הוא אומר, אולי יקרה לי דבר רע. כי אני לא שולט. כי אולי פתאום הבינה נלך וירוץ ויפול עליי. אני אתן לכם דוגמה, אני לאחרונה ראיתי סרט. סיפור של 30 שניות. לא, זה לא משנה. גם אני לא, כאילו מה אני אבא? היה לי חברה, עזבה אותי, סתם לדוגמה, ופתאום התרסקתי, כאילו כל מי שהייתי, אני חי, ואני לא יודע כאילו, אין לי מבנה. אני הולך ברחוב, מה אני רוצה אני לא יודע. מה אני צריך לדעת? זה לא חרדה קיומית, זה לא חרדה. לא, שנייה. זה ביטוי של... בסדר. לא בא לי, לא רוצה כלום, לא אכפת לי אם אני אמות, לא אכפת לי אם אני אחיה. אז אתה לא בחרדה. לא מעניין אותי. אז אתה בשיא העושר, לא אכפת לי, לא אכפת לי, אתה בשיא העושר. פעם ראשונה בחיים שלי התחלתי לפקוד. אתה מבאר את אליעד, נו. בשיא העושר, אבל. עמוד קשרתי, עמוד השמיע אני אפחד, לא משנה מה היה מולדי, אז אמרתי שאני צריך לסדר לבד. טוב, בוא נתקדם. אני רק רוצה להגיד לכם משהו. טוב, הבנו, לא משנה, בוא נתקדם. לא משנה, זה סיפור. לסיפורים אין סוף. תקשיב, לסיפורים אין סוף. אנחנו רוצים להגיע לשורש של הסיפור.
יש לי טיפ, הכותל המערבי. אתה הולך, מדבר עם אלוהים, הוא לא מפריע לך לדבר, הוא לא עוצר אותך. מה שאתה רוצה, אתה יכול לספר. אמרתי לו, רק שש מספרים והנוסף. והוא אמר, שלח אותי להגיד לך, שאם הוא היה בטוח שלא תבקש יותר שום דבר, אני נותן לך. הוא אמר, אנחנו לפי התרשימים בדקנו, שלא משה קיבלת, אמרת, רק את זה נהיה מאושר, ועדיין כיתרת, אמר, זה לא ניתן לתוך שום דבר. בוא נמשיך, עכשיו תסתכלו. המציאות הכל אפשר, עכשיו תראו, נגיד, לאחרונה, יצא לי לראות איזה סרט אימה, ואז פתאום, היה שם נגיד גופות של אנשים מתים, ופתאום איזה גוף כזה קם, מתעורר ונהיה זומבי כזה. ופתאום... עכשיו, לא, אני לא ניבלתי, זה ברור, לא? למה לא? בעיניך זה לא רע לי, בעיניי זה רע. אבל עכשיו, מה אני בא לעשות? תקשיב, עכשיו, מה אני בא לומר? בעיקרון, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא תמיד יהיה מוכן. כמו אתה צריך לעמוד מול כל האיומים האפשריים. מדינת ישראל צריכה להיות מוכנה 24 שעות, בכל מקום, בכל זמן, נגד כל סוגי המתקפות האפשריות. כן, ושאתה מפלק את זה להרבה אנשים, אתה יודע שהוא יכול וגם לא אותי. לא, לא אכפת לי, מדבר על העיקרון, על העיקרון. עכשיו, אתה כעיקרון, גם אין, לא מוכן גם לכל המתקפות, אבל כעיקרון, בן אדם צריך להיות במצב, שהוא תמיד לא יכול להפתיע אותו, זה כמו במונות לחימה, אתה, כל זה שאתה עושה, אני אינסטינקטיבית פועל, אז מה אני בא לומר? אני בא לומר, אדם צריך להגיע למצב ששום דבר לא יפתיע אותו. שגם אם פתאום יוחלט שמחר משתנים חוקי הפיזיקה, דמיינו לעצמכם שמחר משתנים חוקי הפיזיקה. מחר, בדיוק מחר בשבע בערב, חוק המשיכה הופך לחוק התעופה. דוגמה, דמיין תעופה. ואז אתה מתחיל לעוף לחלל החיצון. זהו, אתה כאילו עומד, אתה פתאום בתקרה, יחד עם הבניין, אתה אף, אתה מהחלון, אתה בטראומה, מה קורה לי? מה יהיה? מה? מי? איך? איפה? אתה מנסה לתפוס את העצים, אתה אף עם העץ. אתה צריך להיות ליד בעשה, ודע, שאם אתה שפוי, אתה קולט מה קורה כאן, אז אתה אומר, אז אני אף עם העץ. מה הסיפור? אני חושב שאם אתה לא מפחד למות, אז אין לך בעיה. זה לא בא למות, זה לא... כן, אז טוב, טוב, אז אני אף לחלל. מה יקרה? למות בשמש? למות בשמש. דווקא יש הרבה שפחדים למות, אבל פחדים לסבול. מה אני בעצם בא לומר? כשאתה משוחרר לגמרי, אז אתה שלם עם הפוטנציאל האינסופי של המציאות. ביום יום... בן אדם נכנס לבית, הוא מרגיש בטוח. הוא סוגר את הדלת, הוא מרגיש בטוח. הוא לובש שם מטריה, הוא מרגיש בטוח. עכשיו, למה הוא מרגיש ביטחון? ביטחון זה ההפך של חרדה. למה הוא מרגיש ביטחון? כי הוא אומר, זה מגן עליי, זה מגן עליי, זה מגן עליי. ברגע שהוא מתחיל לחפש את האמת, הוא אומר, רגע, ואולי יקרה לי משהו רע, ואולי אני לא יודע, ואני לא שולט, ואני לא מחליט, ואולי ככה, אולי ככה, וכל האולי קופצים. עכשיו, ברגע שהאולי נפתח, אז גם כל הפחדים קופצים. אבל זה יחס חכים דברים אחרים. את מבינה את הנקודה? ברגע שאולי, ברגע שאתה נכנס לאולי, אולי, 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 רגע, אז אולי יקרה לי רע, ואולי זה, ואולי זה, ואולי זה רוצה לדפוק אותי, ואולי זה רוצה לגנוב אותי, ואולי בדיוק מחר זה, ואולי, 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 וזה נכון. וזה נכון, כי אולי באמת יקרה לך דבר, אולי. אפשר גם להגיד שברגע שאדם נכנס לפרספקטיבה הזאת, אז בעצם האמונות, בדרך כלל הביטחון, בגלל שאתה מאמין במשהו, מי שמאמין לא מפחד, אם אתה מפסיק להאמין, אז זהו, אז אתה מפחד משהו אחר, אם אתה מאמין אתה לא מפחד, אתה מפחד משהו אחר. זאת אומרת שאין לי כבר אמונות, אז אין לי ביטחון, אז מה אני נאחז, אז אם אני לא נאחז, אז אתה נאחז, אבל אם אתה לא נאחז, אז אתה לא מפחד. רגע, תעצור עכשיו, אבל אם לא הייתה לך שום אמונה, אז לא היה לך מה לפחד. אוקיי, מה האמונה שמזינה את החרדה? 100%, 100%, זאת אומרת, אני אמרתי... תעצור. בן אדם מאמין שהוא צריך לחיות, והוא מאמין שהוא יחיה, אז הוא לא מפחד. עכשיו, אבל אם אתה מאמין שאתה צריך לחיות, ואתה לא מאמין שתחיה, אז אתה מפחד. אם אני מאמין שאני צריך לחיות, ואני לא מאמין שאני אחיה? כן, אז אתה מפחד. אבל אם אתה לא מאמין שתחיה, ואתה גם לא מאמין שאתה צריך לחיות, אז איך תפחד? זאת אומרת, אם היית בלי שום אמונה, עכשיו, ברגע שאדם עושה את העבודה הרוחנית, בעצם כל הפחדים קופצים. למה כל הפחדים קופצים? כי הוא רואה שכל האפשרויות קיימות, ומי רוצה את כל האפשרויות? אבל אתה צריך להיות איש אמת. ולבדוק למה אני מפחד, כי אני חושב שאולי יקרה לי דבר רע. ואם אתה, עכשיו, ואם אתה חושב, אתה יודע, ואם אומרים לך הולך זה ליפול עליך, אתה מפחד. אבל אם אומרים לך הולך לקרות לך דבר שאתה לא יודע מהו, אז אתה עוד יותר מפחד. אבל בן אדם צריך לעשות מקיף עוד יותר גדול.
להגיד, אני גם הדבר הכי גרוע גם הוא טוב לי. גם אותו אני רוצה. הנקודה. אם הפחד הוא לא ידוע, כאילו, דוגמה, בן אדם אומרים לו, מאיימים עליך שלא ירגו אותך, אתה יושב רע לך, אתה אומר, טוב, עשיתי עבודה פנימית, גם אם ירגו אותי זה טוב לי. עכשיו, נגיד לדוגמה, יש לך פחד לא למות ברעב. אתה יושב ועושה עבודה פנימית, אומר, טוב, גם אני למות ברעב זה טוב. ואז פתאום בא לך פחד לא מוגדר. פחד לא ידוע. אז עכשיו, מה הפתרון? ביטחון לא ידוע. אתה אומר לעצמך, כמו נגיד, מה אמרו לך? אמרו לך, עכשיו ישלחו עליך ג'וקים. אתה חושב, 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 לא טוב, ישלחו עליך ג'וקים. הקרבים, הקרבים. אז אומר לך, עכשיו ישלח עליך משהו שאתה לא יודע מהו. אז אתה מפרד, אתה אומר, לא משנה מה טוב לי. הבנת? המקיף, יש מקיף עוד יותר גדול. כאילו, כל פעם שיש פחד מוגדר, אתה מתמודד איתו בצורה מוגדרת. אבל אם אתה מפחד ואתה לא יודע ממה, אז מה הפתרון? לעשות, להגיד, אני לא מפחד ולא משנה מה. ללכת למקיף יותר גדול, להגיד, אני עכשיו, כל מה שלא תעשה טוב לי. אבל אתה... את הבנת? זה התבטלות. רגע, את הבנת? אני הבנתי. כן, ואיך, את, איך מגיעים לזה? איך מגיעים? אני יודע שאתה שואל את עצמך, למה אני מפחד? כי אולי יקרה לי דבר רע. אבל למה אני חושב שיכול לקרות לי דבר רע? כי אני חושב שיש רע. אבל האם אני באמת בטוח שזה רע? האם אני באמת בטוח שזה משהו רע? פשוט כל אחד צריך לשבת עם עצמו ולבדוק מה הדבר שאני בטוח שהוא טוב, או אני בטוח שהוא רע. אז אדם שסוף... ואם תפרק את הדבר שאתה בטוח שהוא רע, והדבר שאתה בטוח שהוא טוב, לא תפחד בשום דבר. מה הדבר הכי רע בעיניך? תרשום מה הוא. אז אם אדם מפחד... עכשיו תשאל אתך, עכשיו תשאל אתך, מי אמר שזה רע? אם תצליח לפרק את מי אמר שזה רע על הדבר הכי רע, אז אתה לא תפחד בשום דבר. אז אם אדם, אז זה נכון להגיד שאם אדם חווה חרדה קיומית, זאת אומרת שזה מגלה לו שהוא בעצם עדיין לא עשה עבודה פנימית, נקרא לזה עמוקה יותר, חווה... תראה, חרדות, חרדות, תקשיב, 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 חרדות זה חלק מהחיים המחויבות המציאות. אם אני רוצה לאכול ואני מזדהה עם הרצון לאכול, זה אומר שאני חרד לא להיות רעב. זה מחויב המציאות שלך החרדות. בסוף התהליך מחויב המציאות שלך החרדות. מחויב. זה לא חרדות. גם בסוף התהליך. אם אני יושב על הכיסא ולא על הרצפה. אם אני יושב על הכיסא ולא על הרצפה. זה אומר שאני מפחד ליפול לרצפה. כי מה שאתה... בכל מקרה זה ככה, ככה ביד לבן תהיה שם. בסוף שאתה בנפרדות תמיד יש לך חרדה. אם אתה רוצה, יש לך חרדה. אלא מה? שכשאני רוצה לשבת על הכיסא ולא על הרצפה, אני עושה את זה במקום אחר. מה זה עושה? מהמקום שבו אני קודם כל מבין שזה אחד, ואחר כך אני רוצה את הכיסא ולא את הרצפה. ולכן גם כשאני חרד, זה אחרי שאני מבין שזה אחד. זאת אומרת, החוויה של החרדה משתנה? כן. ושל הסבל ושל מה שאתה רוצה. הבנו את הנקודה הזאת? תסביר אתה. תסביר, תדבר. רגע, את רוצה את להסביר? תסביר לי מה הבנת. אמרנו שיש חרדות לא מוגדרות. יש חרדות מוגדרות, קודם כל, שזה ברמה הפשוטה, שהבן אדם יודע ממה הוא מפחד, מפחד ש... זה לא חרדות. משהו, שיעקות או ש... זה, שנייה, אתה, תקשיב, אתה...